שלום צופים וצופות יקרים, שמי אסף לירן, אני נשוי ואב ל3 ילדים, יש לי חברת פיתוח לאתרי אינטרנט ואני יזם בנשמה. לאחרונה נחשפתי לעולם של מכירת מוצרים באמזון. אנשים מביאים סחורות לאמזון בכל העולם ומוכרים את זה לאנשים שקונים שם. מעל 120 מיליון איש רוכשים כל יום באמזון. אמרתי, אני חייב לנסות את האפיק הכנסה הזה, ושלחתי מוצר סיני שאני מצאתי ישירות למחסני אמזון, 1,000 יחידות של צעצועי ילדים. במשך חצי שנה לא הצלחתי למכור אף לא יחידה אחת. פניתי ליעקב גוטמן שבנה באותו זמן קבוצת מיקוד שתלמד את הקורס הזה ותייצר הכנסה חודשית קבועה, ויעקב גרם לי להעיף את כל המלאי בתוך 30 יום. הכלים שלמדתי בקורס הזה הביאו תוצאות של למעלה $12,000 מחזור מחירות תוך 30 יום בלבד, ואת זה אתם יכולים לראות בבק אופיס שלי בצילומי המסך המצורפים. מאותו רגע החלטתי שאני נכנס לעולם של אמזון בכל הכוח. אני מביא היום עוד מוצרים, אני מגדיל את העסק שלי, מפתח את אתר האינטרנט, וכל יום דואג להתעדכן במה שהחבר'ה האלה מביאים לתוך הפורום ולתוך הקהילה הזאת של חברים שמוכרים באמזון. אני ממליץ לכל אחד ואחד מכם, אם אתם יזמים בנשמה ורוצים לבנות עוד הכנסה נוספת ממש בקלות, להצטרף לקורס, לעשות אותו מאלף עד תף, לעבור לפי השלבים בדיוק כמו שמלמדים, לא להיות ישראלים כמוני, לא לדלג, לא לנסות לחסוך, לעבוד by the book, ואתם תראו את הכסף נכנס מהר מאוד מאוד מאוד. בהצלחה לכם.